מציבים עם שפם ומגיעים. אלו, תשימו לב מולכם, בתוך המים, יש פה איזשהו עבור עם טבעות צבעוניות על הרגליים. איתי זה יש לך יחסים. מה שראה אותו, זהו, הגור הוא ציע. למה ציע? כי הצבע של הטבעות לא צפון, כי הוא ראש אדום. ברגל שמאל, ירוק, אדום, ירוק. מה זה הטבעות? הטבעות הן כחלק מהמחקר של האגור, שכל אגור מקבל טבעת עציף, עמית. על מה הטבעות? על הרגל? גם הרגל יחיד שלו, וגם הרגל שמאל. כאשר רגל שמאל מסמלת את הארץ שבה הוא טובה, ירוק, אדום, ירוק, למרות שיש לה רגל שמאל, זאת אומרת, הוא טובה בישראל. Very good.